היום האחרון שלי בסיורים באלפים. אני עולה למקום הכי אהוב עליי, לוונק. זה הר גבוה 1780, והרכבל שלו מביא אותנו לנוף בלתי רגיל. פעם מאוד פחדתי לעלות על רכבל, והיום אני כבר לא פוחדת. אין לי מושג איך זה קרה. אני כל כך שמחה. אז אנחנו תכף מתחילים במסע שלנו. אז אנחנו עולים, מתחילים לעלות, ולאט לאט תתגלה בפנינו הנוף, ממש כמו במפה של גרמיש והעיר שלידה פרטנקירכן, עם כל ההרים שמסביב. בשבילי זה סיום יפה. הערב אני כבר טסה הביתה, ואני נפרדת מהאלפים עד לפעם הבאה. זאת מקפצת הסקי שיש בגרמיש. ב-2018 תהיה כאן אולימפיאדת השלג, והם כבר כמובן מארחים פה אליפויות, אבל האולימפיאדה תהיה כאן ב-2018. הערים נעשים גבוהים יותר ויותר ככל שעולים, פשוט מדהים. באמת הנוף יוצא מגדר רגיל. אולי חלקו מצליח להיכנס לתוך המצלמה. תמיד רואים שבילים ואנשים הולכים בהם. יש אפשרות כמובן לרדת את כל ההר הזה. אבל היות ואני כבר טסה הערב, אז לא אוכל ללכת פה הפעם. עולים, והשלווה פה סטואית, והטבע במלוא הדרו. אוקיי, זה יום יוצא מגדר רגיל. אני לא זוכרת אי פעם שעליתי הנה והייתי כזאת פנורמה. שם אפשר לראות שקופצים פרשוטס, צנחנים כאלה. עוד מעט ניגש לשם לראות יותר קרוב.
בדיקה אחרונה של החבלים. גם בגובה 1780 יש שבילי הליכה. כמובן, תענוג ללכת פה, קריר מאוד, וכל הנוף הנפרס הזה. אוקיי, עכשיו מתחילים לרדת. הרבה שקט יש בהליכה לבד. הרבה שואלים אותי, את נהנית ללכת לבד, לנסוע לבד? אני נהנית גם לנסוע ביחד עם בן זוגי, ואנחנו נוסעים יחד. אבל יש משהו מאוד שונה בטיול לבד. יש הרבה זמן להרגיש את עצמנו, להקשיב לעצמנו, להיות נוכחים למחשבות שיש לנו, לסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, שלא תמיד כל כך קרובים למציאות, ולהיות נוכחים מאוד בטבע, שזאת המציאות. ואת כל הדברים האלה הצלחתי מדי פעם לעשות כאן ב10 ימים שהייתי בטבע. אז עוד מעט אני טסה, לא לפני שאבקר בקפה החמוד ברחוב הראשי, ובינתיים שלום שלום להרים. ירדתי מההר, הגעתי לרחוב יפה שנקרא לודוויג שטרסה. רחוב עתיק, מעוצף אבן. בואו נראה. בית קפה אחרון עם ארוחת צהריים אחרונה בפרטנקירכן.